רוצה. מה קרה בסוף? מה אתם חושבים? מה אתם ראיתם? אני יודעת שזה קצת קשה, אבל תגידו, מה אתם חושבים על זה? מה הבנתם מהסיפור? או שהבנתם הכל, או שהבנתם כלום, או קצת. תגידו לי מה שהבנתם. אנחנו נעשה את זה עוד פעם, קצת קשה. אבל נעשה, ואתם חכמים. אני הבנתי שיש מישהו שעושה שם מייקאפ. הילדה. כן, הילדה שמה. אבל בהתחלה, אולי זאת הייתה אימא. הייתה אוקיי. שמה, אחר כך הילדה רצתה לעשות כמונה, והיא שמה פה ופה. את קרובה, נכון. היא לא עשתה נכון. בהתחלה, הייתה שמה את זה הכל לא נכון. ימין ושמאל. ימין שמאל. ואחר כך מה קרה? אמא, מה היא עושה? היא מחפשת קודם את הבת שלה, איפה היא? היא לא רואה אותה בבית, נכון? איך היא מחפשת? תעשו תנועה, כן, היא הייתה ככה מחפשת לבת שלה. ואחר כך מה קרה? היא כעסה, שעה אותה. ואיך את יודעת שהיא כעסה? מה קרה במוזיקה? מה שמעת? טו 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 טו. ככה, פום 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 פום, היה ככה פתאום כזה דברים שמתפוצצים. זה כמו כשאמא צועקת כזה גדול והרבה. כן, היא כעסה על הבת שלה, איך שהיא לקחה. אבל בסוף היא נתנה לה חיבוק. נכון, את צודקת. בסוף הם כן השלימו, ואחד לשני חיבקו, וככה סיימה. או היה עוד משהו? לא, ככה. נכון, ככה סיים את המוזיקה. זה גם קורה איתכם כשאתם בבית ואתם גם עושים כזה דברים עם אמא. מה קורה בסוף, או מה צריך שיהיה בסוף? אמא אומרת שהיא אוהבת אותי למרות הכל. כן? איזה מקסימה היא. ואת גם מחבקת אותה? כן. כן? וואו, איזה יפה. בוא נעשה עוד פעם את זה. בוא ננסה לעשות את הדבר. בהתחלה זאתי שלוקחת והיא שמה. נכון שהיו מקומות שאני טעיתי, וראיתם שאתם עשיתם את הנכון. נכון שהמקום שזה היה עדין, היה פה. אחר כך משהו עלה במוזיקה יותר, למעלה גבוה. איפה היה? פה על העיניים. ואחר כך הייתה אימא שהיא מחפשת אותנו, נכון? כן. ומה קרה אחר כך לילדה? מה היא עשתה?
נכון, ואיך היה התנועה שלה? כן, אנחנו ככה בוכים מולו. איך את בוכה, אחלם? ואיך את בוכה? אותו דבר, כן, גם אני. ואחר כך מה קרה? ואחר כך היא שמה קצת איפור, אמא צועקת. היא שמה ואמא צועקת. בסוף היה משהו מה? משהו גדול, אחר כך התפוצץ, אחר כך מה עשו? כן, זה נראה לי משהו אמיתי, נכון? זה קורה עם כולם. אתם פשוט מקסימים. אז מה למדנו היום? מה אתם זוכרים מהשיעור? The wheels of the bus. The wheel of the bus goes round and round, round and round, round and round. The wheels of the bus go round and round all day long. The wheels of the bus go Swish, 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 swish. The wipers of the bus Go swish, swish, swish all day long. The horn of the bus go Beep, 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 beep. The horn of the bus goes beep, beep, beep all day long. The baby goes there, oh wow, wow, wow. Wow, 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 wow. The baby On the bus goes wow, wow, wow all day long. The doors of the bus go open and shut. Open and shut, open and shut. The doors of the bus go open and shut. All day long. מקסימים, קלטתם את זה ממש מהר. אז יש לנו הפתעות לפעם הבאה כשאתם באוטובוס או באוטו, אנחנו שרים את זה למשפחה, נכון? על הבוקר, כשתבואו פה כזה מרעננים ונעשה עוד שיעורים חדשים ככה. תודה רבה, אז נתראה ביום שני הבא. תודה. בבקשה.